ועוד סרטון, למרות שהעליתי היום של המגה פיג. שתי אדירים, שתי מדהימים ולג'נדרי. זה מה שיצא לנו בכוכבים של המגה פיג. יש לי המון דמויות שאני יכולה לשחק איתו, נגיד אמבר, מלכת הכפור. סנדי, אני לא כזה אוהב, לא קניתי לסקין, אבל ספייק, מיג, צ'סטר, נשמע את הזכר הזה. עכשיו אני נצטרך את המשחק הזה, אני גם מקבל כוכב, וגם מקבל את זה, ו40 זה אומר שאני יכול לקנות דמות. עכשיו אני רוצה לקנות את טיב, כי היא דמות טובה. אני קניתי. אצלנו עם נו בורגר, קרא. אצלנו עם נובים, אם לכולם אין סקינים ואין שום דבר בפרופיל, זה אומר שהם נובים. כל אחד ידע את זה. עכשיו אני בטוח נצח מקום שני או ראשון. אין, זה קליל. רואים שהם רואים. אין, זה פשוט כל כך קל. איזה כיף זה להשיג את איב, כולם תבכו יא אפסים, יא מגעילים ילדים חרות. אני לא מקלל עכשיו כדי שלא ימחקו לי את הסרטון, שיהיה ברור. ואז כאילו לא רואים את איב. די, איפה הם מתחברים שמה. צד הזה. לא, ראיתי אותם פה. לא, בוא איתך לבוא, אתה לא צריך לרוס. אוקיי, צדקת. הנה איב, חמודים, הנה איב. לא מאמין ששגתי את איב. לא יפרגנו באיזה כוכב לג'נדרי שיצא לי, רק את ליאון. לא יפרגנו. אתם יודעים מה? אני אמשיך לשחק ונצח עוד משחקים. בואו אני אגיד לכם את זה בסרט מפקחים לילדים אפסים. כל מי שצופה בזה בן של 1000. אם הייתי אבל לוקח את טיב עכשיו, אז היה יוצא לי חרא של דברים בכוכב. כי אז כאילו שהשגתי דמות, אז יצא לי בטוח משהו חרא. אוקיי. אולי את המשחק הזה לא ניצחנו בדיוק, אז זה לא אומר שלא נצח את הבא. כי בהבא נהיה בלי בואו. אשכרה, הרגנו אותו. לזה באמת שלא ציפיתי. והבא הוא היה גרוע, אני עשיתי את רוב הנזק. לא. לא, אני בוכה, תראו אותי, אני מסכן, ילד קטן. מה אתה מרביש לי? וואי. ואלוהים שניצלתי. ומכה אחת והוא מת הלוזר. גרום בוא לפה. יש, לא. דינמייק לא יתקרב לפה. אוקיי, הוא פחדן. הוא מפסיד את זה. בואו, אתה מנצח, ברור לך. די, בואו חייב לנצח. זה דינמייק על בואו, כאילו. עזוב, אני אהרוג אותו. אני גבר, לא אתה. קוראים לזה גבריות. מה? איך ניצחנו את זה? איך? המגה פיג, עוד 3 ימים? זה אומר שיהיה עוד מגה פיגים? יואו, זה מטורף אז. חשבתי יהיה רק אחד כל איזה 3 חודשים. די. אני מת, זה כאילו
כל שישי מתחיל להיות מגה-פיג? לא, בחמישי. המגה-פיג מתחיל בחמישי. לא, אבל בשישי ב-11 בבוקר, כן. לא, די, אני מת, אין לי וי-פיי. די, אתם רואים שאני שלהם בית ספר, די. עכשיו, הנה, עכשיו יותר נוח. אנחנו טריירדים. תודה עולם. טוב, היום בבירור השגנו כבר דלון חדשה. מלפפון. לא בא לי להרוג אותך, אבל אני פשוט... שתי מלפפון! מלפפוני ים. מלפפון מגעיל ומסריח. אתם שתי מלפפונים חרות והייתי מקלל אתכם. אבל בוא נראה למי שמשתמש יותר טוב ונקלל אותו. לא רואים פה את מלפפון. בסדר, נסות במשחק הבא יראו אותו. כן, אני יודעת בטח מה אתם רואים לעצמכם. מי זה החמור הזה? מי זה הקוף הזה? למה שהוא מצפה בו? ככה, ואתם לא זזים. רגע, מי שיוצא מהסרטון אוהד הפועל? יש. מי שלא נותן לייק וסובסקרייב אוהד הפועל. ואוהד ריאל כי אתם פוטות. אני... מה? פוטה מזיס. למה? אני לא יכול לזוז. אוקיי, אני לא זז מאיפה שאני. לא רק במשחק, גם פה בבית שלי. שלא זז יש וי-פיי. עוד כמה שעות זה ייתקע מחדש. בואי, יופי לי המסריח פה. מה אתה מתקמפר? לא, אם הייתי פוגע את זה. ותוריד אותי את אוהדת הפועל, יו. אין, אני חייב להגיד את זה לכל בן אדם. הוא הפעיל את האולטי כי הוא מפגר. לא, נו, טוב. יאללה, השגנו עוד פאוור. מלא אני, כן, שאני כבר ימות, אבל כאילו פרל. איך אתה תמות? ירייה אחת שלי והם מתים. שתיהם, ביחד. יאללה, עכשיו בוא נראה מזה מלפפון ונקלל אותו בשידור חי. מן קרבות. הנה, זה מלפפון. 52 מאוד, והדמות הכי טובה שלו היא ליאון. מלפפון אחד, שהוא, כמה גביעים הוא? אני יותר ים מסריח. אני גם יותר, לא, אני לא יותר מחשית. יש לו, כמה דמויות לא, יש... אני יותר דמויות. היום אני עוקף אותו. רק כדי להראות לו שעם מלפפון אמיתי לא מתעסקים. יש לו כמה דמויות שאני יכולה ללכת ל-500. אמבר, צ'סטר, אוטיס, לולה ובוני, עם כולם אני מתחת ל-level 15, מתחת ל-200 גביעים. היום אני עוקף את המסריח הזה. קרקל. קל is my name, reality is my game. למה משעמם לי ואני מתנהג כמו מפגר? למה? לא, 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 לא.
בואנה, הוא חשבו על זה מהטיקטוק שיעשה לנו פה סקאם עם האולטי. איזה מטומטם, למה נראה לו? דיל. לא לסרג' היית צריך לעשות את זה, אבל בסדר. די, נו. ספז לי את האולטי. ילד מסריח. עכשיו ניצחון, מבחינתי ניצחנו. פון, אתה דומה לפונפון. מה נשמע, יא מלפפון? אתם יודעים, אני הוכחה לזה ש... אם תרצה, תקבל. מי שמשחק פורטנייט מוזמן, מה זה מוזמן? שאני אקלל אותו בפורטנייט כל הזמן מעצבים, שאני ארד עליו, וזהו. כל פעם שתמות אני יורד עליך 2-0 ואני ארקוד עליך, אבל לא ארים אותך. לא באמת, אבל אני ארים אותך. יופי. אבל זה בתנאי כל משחק, אתה חייב להביא לי גיפט לווי-בקס. מי רוצה? בטוח שכולם. לא ראיתי את החמבר. אמיר טובה. אני את השיבה. בוא, אין לך אומץ, יא פחדן, יא מסרוך. יא סרוכי. די, נו. אני מת. לא, למה אני מזלזל? למה? לא זזתי בכוונה, יכלתי להוריד אותו. נדבר ממך, לא. ידעתי שיצא לי כוכב טוב, זה פשוט היה לי ברור, אני לא יודע איך להסביר את זה. איבוש. חיים שלו בלב. טוב, אני אהיה הוכחה, יא חתיכת ילדים חרות. לכו תתראו עם לובלב. אני עכשיו אשפר את וישבוש. סתמו את הפה, יאללה, ביי.